יואו, משטרה עצרה אותי עכשיו. לאן אתה נוסע? אני לבת שיש בת מצווה היום. לרוני יש בת מצווה? כן. וואט, אני, אתה יודע מה? אני רוצה להגיד לה מזל טוב, טוב שמצאת, אני אשחרר אותך עכשיו. יאללה, מזל טוב רוני. מזל טוב רוני, ממשטרת יבנה. יש לי דבות ודבות. מצח יש לך? יש לי. איפה האף שלך? הנה הוא. איפה הפה? הנה הוא. איפה המוח? יש עוד? מוח? איפה המוח שלך? הוא פה. יש לך מוח בכלל? אין לי. וואו, מה זה האופנוע הזה? אתם ישנים? זה כזה כיף! ויותר כיף! זה הרבה הרבה יותר כיף! יואי, מחלו אותה! איך הגלגל מסתובב? למעלה הוא עלה למטה, היא נפלה ושוב להתחלה והלאה. לבן נשאר לבן, שחור נשאר שחור, היה שהוא לא יחזור רק הלאה. איך שגלגל מסתובב לו, איך הגלגל מסתובב. אבא, עכשיו עשו במיינקראפט שיפוצים, עשו גם מוחץ משלושה סוגים, עטלפים, מכשפה ומסכות. המסכות האלה של הקריפר, אפשר להוציא אותם. אבל הוא חייב מכשולים, אז גם כלים זה עוזר. אבל... אני אמרתי לך שאני נותנת לך כמה דקות, נכון? Anything you can do, I can do better. I can do anything better than you. האם אתה יכול לחצות כמוני במערה? תדע שורצים שם גם קריפרים, אז אל תיפגע. הם התפוצצו מאחוריך מהר, אז תיזהר חבר, יש סיכוי שיבוא אחר. רק עליי, שאת לא לידי.
לא מאוחר להתחיל לעשן. קשה להתפסיד. תשתמשי בכוח העל שלך. הדבר היחיד ששרדנו את המחק. לא מאמין, אני בלב בקור. קדימה, את מייצרת חשמל, אה? תחילת הטיול סקי בר מצווה, בת מצווה. It starts with one. I don't know why, it doesn't even matter how hard you try. Keep that in mind, I'm designed this rhyme to explain in due time. All I know, time is a valuable thing. Watch it fly by as the pendulum swings. Watch it count down to the end of the day. The clock takes life away, it's so unreal. Watch the time go right out the window. Trying to hold on to didn't even know. I wasted it all just to watch you go. I kept everything inside and even though I tried, it all fell apart. What it meant to be will eventually be a memory. מדברים עליי ואני סוגר אוזניי, אין בהם אמון. מצאתי את השגרה שלי, יש לי שאיפה, שוב שוקל מילים על כף מוזניים, מחפש איזון. הצח שלי עזובתי, עזוב, תן לי לבד, גם בלבד שלי תמיד נשאר ממוקד. קטונתי, יותר לא אכפת, נולדתי מזן מיוחד. עזוב, תן לי לבד,
שמסמל את המהות ואת המסר. המילה אגו בגימטריה זה 10. אל תבוא לפשע בגישה לא מנומסת, על הבטה לקבל את החוותה לתוך הלסת. אתה לא בונה, אתה הורס, אני שונה, לא קונה כל מה שאתה מוכר, אל תקנה. באתי לבלות ולגלות, אני בודה, ואם עשיתי פה צלקת גם הגעתי לחטא. כל יום דופק את הבנגים הסמאתי, לא סתם כתבתי מגע טלפתי. תן לי את הספליף, אני לא שוטה סאקי, נשק יום הדין נראה שבא לגסאקי. חרטה חרדה זה כל הקאקי, בוא תשנה את הכיוון, אני טאקי. אל תתנסה עם מנכ"ל מזרחי, יחס הפוך זה יצא לרסח. דם קפקזי, אל תבטל אותי, לא קוראים לי הזדמנות, אל תנצל אותי, בוא תקבל אותי איך שאני מכוון את הקנה של הרובי כמה שנים. כל המקיפים אותי כאילו פרושים, בכל שני וחמישי אני בפשע לנשים. אם אתה פה זה לא מתאים, כל השחה היא כולה קונוס, יצירה היא כל העושר, הצלחה היא בונוס. אז אח שלי עזוב אותי, עזוב, תן לי לבד, גם בלבד שלי תמיד נשאר ממוקד. אתה מודק.